לכולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-16 ל-23 בנובמבר 2019. אז כמו שאתם יודעים כבר מהסרטונים האחרונים שלי, אם צפיתם, אנחנו בסיוע של זמן מאוד מאוד טרנספורמטיבי שימשך איתנו עד ינואר, יימשך עד מרץ, אבל בינואר הוא באמת באמת השיא של הדברים האלה. אנחנו כבר נמצאים עמוק בתוך הסערה, בתוך השינוי. כל אחד מאיתנו חווה את זה קצת אחרת בחיים שלו, במקומות אחרים, בעוצמות שונות. עם חלקנו זה מיטיב, עם חלקנו זה מיטיב פחות, אבל זה בכל מקרה זמן שמאוד טורף את הקלפים, ומאוד משנה עד כדי את אמות הסיפין שמרכיבים את חיינו. בואו נדבר על השבוע ספציפית בשמיים, ואיך שהוא בא ומתרגש עלינו. קודם כל, יום שבת ה-16 יש אפיפון ממוזל בשמיים, אפיפון שבעצם מאפשר לנו להתמודד עם אותם שינויים, עם אותם אתגרים, עם אותם קשיים, עם האמת המאוד כואבת או לא נוחה, עם המוות של הישן בצורה יותר מתקשרת, יותר מכילה, יותר עדינה ואוהבת. מי ייתן? כי כולנו צריכים את זה גם במישור הפוליטי וגם במישור האישי. יום ראשון עדיין צריך להיזהר לא להיות שופטים קרים או חמורים מדי, חמורי סבר מדי, לא לתת לזה להוביל אותנו לאגרסיות או לרגשות בלתי נפשלטים שעדיין אפשר לראות ביום שבת וראשון בשמיים, גם ביום שני בשמיים, במיוחד על נושאים של כבוד ועל אגו, להחליק. להיזהר במילים שלי גם בימים האלה ראשון ושני, כי אני יכול להגיד או יכולה להגיד יותר מדי, לא להיות מספיק מלאי טקט. יום שלישי, ה-19 לחודש, כוכב מאדים, כוכב האנרגיה הזכרית, המאבקים, היוזמות, נכנס אל מזל הקרב. כשמאדים נמצא במזל הקרב, קודם כל כשליט משנה, הוא מרגיש שם מאוד טוב, הוא מסוגל לכוונן את הפעולות שלו ככה שהן יהיו אפקטיביות במיוחד, גם אם זה אומר להשתמש במניפולציות או לעשות דברים מתחת לפני השטח, או לתכנן. כלומר, המשפט הזה של המוסד, כי בתחבולות תעשה לך מלחמה, הוא קלאסי מאדים בעקרב. מאדים בעקרב יעשה כל מה שצריך, גם אם אי אפשר בדיוק להראות את זה על פני השטח. מאדים בעקרב הוא גם מאדים שהוא פחות אינדיבידואליסטי בטבע שלו, והוא חותר לשותפויות. במובן הזה כולנו הופכים להיות יותר אינטנסיביים ברצונות שלנו, במאהבים שלנו, בצורך שלנו להגשים את זה, ואנחנו יכולים לעזר באנשים אחרים בדרך לשם. אפילו טוב שנעשה את זה, אנחנו רק צריכים להיזהר. לא לחשוב שמה שאנחנו רוצים ואנחנו צריכים, כולם צריכים לרצות ולרצות, לרצות ולהצטרך ולהיות מניפולטיביים כדי להשיג דרכם את מה שאנחנו רוצים. זה לא לעניין. כל עוד אתם שומרים על מוסר ועל אתיקה, זה מצוין לגייס עוד אנשים אל הפעולה שלכם ולפעול ביתר סט. אז שותפויות מומלצות בזמן הזה, וב-20 לחודש שצבוע בירוק בשמיים, יום מצוין לתקשורת וליוזמות חדשות, וכוכב התקשורת שלנו, מרקורי, נעמד בשמיים ומתחיל לנוע חזרה קדימה. אז מיום רביעי ה-20 לחודש, ככה אנחנו באמת נתחיל לרשום לרווחה בכל העניינים של התקשורת. נרגיש גם את הקצב הולך ומתגבר לקראת שבוע הבא. עם מעבר השמש למזל קשת, מזל טוב לכם כל הקשתים והקשתיות. השמש עוברת למזל קשת וזורקת קצת אופטימיות בקור החורפי הזה, לא כזה קר, כמו שאומרת גרטה טונברג. וכולנו יכולים להפוך להיות יותר כלילים, יותר אופטימיים, יותר להאמין בפוטנציאל וביכולת שלנו להגשים אותו, גם אם כרגע זה נראה קצת לא מציאותי לחלק מהאנשים, ומי יודע כמה אנחנו צריכים את זה, וואו. עכשיו, באותו יום, ה-22, יום שישי, יום רגיש, כי הירח יעמוד מול חירון, נשים לב, לא לפגוע, לא להיפגע ביום הזה, ויום שבת, ה-23 לחודש, השמש עומדת במשולש לחירון, זמן מאוד תרפיוטי, מאוד אפשרי לחוות ריפוי בשבוע הקרוב.
ריפוי עמוק, איזושהי תחושה שזה בסדר שאני שרוטה, זה בסדר שאני שרוט, זה בסדר שאני ככה, שיש בזה, שזה לא שרירותי, שיש סיבה לכך, ושאני יכולה או יכול להשתנות ולשנות את הדרכים הישנות שלי, את ההתנהגויות הישנות שלי, ולהותיר אותה מאחור, ללכת קדימה אל מקום שהוא יותר נקי, בריא ונכון, עמוק עבורי, גם אם הוא בא מתוך צמצום, לא מתוך הרחבה. והמשולש הזה בין השמש לחירון יכול גם להוציא מאיתנו יצירתיות והגשמה אישית שהיא הרבה יותר נכונה ואותנטית לנו. ונוס ויופיטר עומדים בצמוד בשמיים ביום שבת ועומדים במרובע לחירון. במערכות יחסים יכולות להיות התפתחויות גדולות שמחזירות את הכאב לפני השטח, אבל כפי שאמרתי, עם האתגר ועם הכאב יכול לבוא גם ריפוי גדול. מי שרוצה שיעורים פרטיים, ייעוצים אישיים, או להצטרף לקבוצות, ניתן ליצור איתי קשר בסוף הסרטון. תודה שאתם מפיצים, תודה שאתם מגיבים. זה חושף את הסרטונים האלה ליותר אנשים. שנחיה הרבה ונשגשג. להתראות.